באותו שנה ישנים איתם בכותל או בתוך המלון שלג הזה. להיות קר, אין אוכל, אין מיטה. מה קורה? כמו שאתם רואים, הגענו פה, הכל מואר, בעל המלון כבר, המטבח כבר מתקתק כבר כמה שעות. יש לנו איזה ריינדיר. בקיצור הגענו למלון, אין הזמנה למלון, אין בעלים למלון, גם אין אורחים במלון. במלון אין מלון בכלל. ריינדיר סטייג יש, אבל המלון הקרוב ביותר, 50 קילומטר. אנחנו עוד תכף אוכלים את המדריד. עוברים בין ייאוש ודיכאון.